איפה אני ואיפה הראשיבה. אני זוכר בדיוק איך זה לעמוד מול הראשיבה. איזה חליש וסדס אתה מקבל כשאתה רואה את הידע העצום שלו בלימוד. אבל אני אומר לכם, הכל בסדר. אני אחד משלכם, אתם יכולים לפנות אליי בכל דבר ועניין. בשביל זה אני כאן. רבי סי, צחקו על הישיבה שלנו. לא האמינו בה, והנה אנחנו כאן. ואני אומר לכם שאנחנו עשינו מעל ומעבר לעמוד בשורה הראשונה של הישיבות. בקיצור, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. אז אני מאחל לכולם התחלת זמן מעולה, בהצלחה לכולם!